הר הבית היום. היום ערב תשעה באב. מה אומרת שבערב תשעה באב שבו המרגלים, והם סיפרו איך שטובה הארץ מאוד מאוד, והם אמרו גם בבת חלב ודבשי וזה פריה. ביום הזה אנחנו צריכים להתעורר בייחוד לאהבת ארץ ישראל, להפוך ממה שעם ישראל אז הסתכלו על החלקים הבעייתיים, על החלקים הלא טובים, וזה גרם לפורנות, שאותו לילה שהביקו העם בלילה ההוא, אז אותו לילה נהיה לנו לילה של בכייה לדורות. אנחנו צריכים לתקן את זה ולהתבונן באהבת ארץ ישראל, ולדעת שארץ ישראל היא ארץ שלא אוכלת יושביה, ארץ שאם חפץ בנו השם והביא אותנו אל הארץ הזאת, וראינו איך הקדוש ברוך הוא עשה את זה והוא הביא אותנו אל הארץ הזאת, ואנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים לא לוותר על שום מקום בגלל כל מיני פחדים כאלו ואחרים. יש כל מיני טענות, אם אנחנו נכבוש פה את הר הבית, מי יודע מה זה יהיה. הטענות האלו זה טענות שנאמרו על ידי המרגלים. ואנחנו היום ח' באב, ערב תשעה באב, אנחנו צריכים לתקן בעיקר את הטענה הזאת, ולומר לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים את הארץ הטובה, אנחנו רוצים את הארץ המשובחת. טובה הארץ מאוד מאוד, ואנחנו מאמינים שברגע שאתה עוזר לנו, אז זה יצליח. אז השוכן במקום הזה יברך את כל עם ישראל, שנבכה לכבוש את כל ארץ ישראל, ובעיקר את המקום הזה, לכבוש כיבוש גמור, כיבוש של יישוב, כיבוש של בניין, ונבכה לבנות את בית המקדש, והחודש, וצום החמישי יהפוך לנו לששון ולשמחה.